תקשיבו לעוצמה של הרכב הזה. אהלן חברים, מה שיש לי פה היום זה רכב שהזמנתי מאלי אקספרס. הוא עלה לי, אם אני לא טועה, $121. אני אציג את זה על המסך. לפי הטענה של המוכר, הרכב הזה אמור להגיע ל-85 קילומטר לשעה, ואני יצאתי עכשיו לשטח לעשות בדיקה האם הוא באמת מגיע למהירות הזאת. תהנו מהסרטון. טוב, הבדיקה הראשונה שאני רוצה לעשות זה בדיקת מהירות. קיבלתי פה חיישן GPS חדש, מתחבר לפלאפון שלי, לאפליקציה, נותן לי שם את כל הנתונים שאני צריך. תכף אני אשים אותו בתוך האוטו ונעשה את הבדיקה. אני חושב לשים אותו ככה, זה מספיק טוב. זה לכמה דקות רק בשביל הבדיקה, נראה מה יצא. זאת האפליקציה. לוחצים על טרק, טעות שלי, 12 לוויינים, לוחצים על סטארט, ועכשיו זה אמור להביא לנתונים מה-GPS עצמו. וואו, קשה לשלוט עליו פה. מתחילים להגיע לפה אנשים, הרכב ממשיך להתנתק לי פה, אני עדיין מנסה לעשות את הבדיקת מהירות, אבל כל הזמן מתנתק לי, אין שליטה. אין שליטה, והוא שם איפשהו. קצת מציק, עוד פעם אני חושב אולי יש פה אנטנה וזה עושה לי פה הפרעות, אני אנסה אולי למצוא מקום אחר כרגע, לעשות שם את הבדיקות. ובינתיים נראה מה ה-GPS נתן לי את הנתונים. נו, רוצה להגיב לי? נסגור, נדליק. לא, אין שום קשר, זה משהו פה מפריע להם. עדיין לא מגיב, עדיין אין תגובה. הופה, הנה. חיביתי בינתיים את הרכב, איפה הטלפון שלי? בוא נראה ביחד. לא יודע אם אתם רואים פה משהו. סיים. ריד. 41 קילומטר לשעה. זה כל התנאים הלא כל כך טובים פה, שהוא כל הזמן ממשיך להתנתק. אני הולך לנסות למצוא מקום אחר כדי לעשות את הבדיקה של המהירות, כי זה משהו שמאוד מעניין אותי, ואני מאוד רוצה לראות אם אני אצליח להגיע עם הרכב הזה ל-85 קילומטר, כמו שהמוכר באלי אקספרס טוען. אז יאללה, אני ממשיך לחפש מקום. ניפגש עוד 2 שניות. טוב, אז חזרתי למקום המוכר. כאן פעם אחרונה לא היה לי שום בעיה לשלוט ברכב הקודם. מקווה אולי זה יעזור פה. שמתי את הרכב במצב הכי איטי שלו, זה המצב הנסיעה הכי איטי שהוא יכול לקבל. אני רוצה רק לבדוק האם גם כאן יהיה ניתוקים במרחק. אני לא יודע אם זה קשור לרכב, אני לא יודע אם זה קשור למחשב של הרכב, ל-ACC, או לשיבושים בתדרים. בכל מקרה, סוללות חדשות היום בבוקר שמתי. פעם ראשונה שיצאתי עם האוטו הזה. עושה רגע בדיקות.
יש לי פה מספיק שטח כדי לבדוק. שם אותו מצב 100%, ורוצה לעשות בדיקה האם הוא יתנתק לי פה, או שפה לא יהיה לו בעיה. יאללה, נתחיל את הבדיקה. יש לו כוח, יחסית לרכב שהזמנתי מאלי אקספרס, לא ציפיתי שיהיה לו כל כך הרבה כוח. אבל בואו נעשה בדיקה של המרחק, תן לו פול גז. יאללה. לא, הפעם לא איבדתי שליטה, בואו נחזיר אותו רגע. יש מצב ששם היה פשוט שיבושים. אני עוד פעם אדליק עכשיו את ה-GPS בטלפון שלי. ננסה לעשות פה בדיקת מהירות, לאיזה מהירות הוא מגיע. לא יודע אם אתם רואים פה משהו, הולך לאפליקציה. בוחר את ה-GPS. GPS דלוק. ומהרגע הזה הוא מתחיל לספור. אתם רואים? יאללה, בוא נתחיל את הבדיקה. בינתיים הוא לא מתנתק, אבל אני בכלל גם לא רואה אותו. טוב, בוא נביא אותו אליי. הביא לי פרחים במתנה, תראו איזה יופי. איזה יופי, מה זה? איפה הבאת את זה? אז רגע עוד פעם בדיקה. פעם בלי לעוסק אותו. וואה. מאוד מקסימלית. בוא נחזיר אותו. קשה קצת לשלוט עליו. אני חושב שזה קשור לצמיגים, כי זה צמיגי שטח. היה להם כל כך אחיזה טובה על הכביש. אוקיי, מקודם הייתי קצת מאוכזב, כי הוא כל הזמן היה מתנתק לי במקום הקודם שעשיתי עליו את הבדיקות. נעשה עוד סיבוב בלי להתעסק, בלי לעסק אותו. וננסה להחזיר אותו אליי בלי לעסק אותו. קצת תאונה קטנה, לא נורא. אתם אומרים, בואו נראה ביחד מה הנתונים, מה קיבלנו. איפה הטלפון שלי? אוקיי, טלפון. אני מקווה שאתם רואים פה משהו. סטופ. ריד. 44 קילומטר לשעה, למרות המוכר באלי אקספרס טוען שהרכב הזה אמור להגיע ל-85 קילומטר לשעה. טוב, נספר לכם קצת על האוטו.
הגוף של האוטו מוחזק בעזרת 4 פינים, כרגע הוצאתי אותם, עולה למעלה, יש לו פה כבל אחד שמקושר לתאורה בגג, הפעלתי אותו עם 2 סוללות 3S 11.1 וולט בנפח של 2000 מילי אמפר. המנוע שלו זה, לא זוכר את הדגם ואת השם, סליחה, השם שלו זה 10 ספיד ב-4200 kV, והמחשב שלו ACC 50 אמפר. חיזוק לשלדה, מוד ברזל, קפיצים, בולמי זעזועים הידראוליים עם שמן בפנים, כל השאר עשוי מפלסטיק חוץ מהמוט ההיגוי עצמו בפנים שמה, מוט הנעה. טוב, בוא ניקח אותו לשטח ונשתורן. טוב, מקווה מאוד שאני אצליח לשלוט בו יד אחת. השלט טיפה גדול לי. טוב, בוא נראה למה הדבר הזה מסוגל בשטח. לא, מה קרה? סקן. התהפך. רגע, אני בא אליך להפוך אותך, רגע. מסכן כל כך עצוב, שוכב לו פה. משהו שלא אמרתי, כל התחתית שלו, השדה שלו, עושה מאלומיניום. לא הכי נוח לשלוט עם יד אחת ויד שנייה להחזיק מצלמה, אבל זה מה יש. לא, מה? נתהפך עוד פעם. התהפך עוד פעם. ממש חיית שטח. אוי, לא.
חטפת מכה, לא נורא, לא קרה לך כלום. וואי וואי וואי, כמה אבק הוא עושה פה. אוי לא, תפח עוד הפעם. שכן, יש לו כוח. אין מה להגיד. נכנסתי לחולות עמוקים. יש פה דיונה. מה הוא חושב ויגיד על דיונה. אני מאמין בו. לא, קצת נתקע. ומה? אני עכשיו צריך לטפס לשם? לא, מה לא עושים שסרטון ליוטיוב? מקווה מאוד שאתם מעריכים את זה. אם אתם לא תעשו עוקב ותיתנו לי לייק, אז בשביל מה אני עושה את כל זה? אז קדימה, לעשות עוקב, לתת לייק ואפילו להגיב. לא, נו. למה הוא נתקע? נעשה ניסיון שני. לא. מסכן נתקע. אולי עוד ניסיון. יש לי רעיון. אני אעסיס מפה את הענף המציק הזה. ועכשיו ננסה עוד הפעם. ננסה עוד הפעם, עוד הפעם, עוד הפעם. כל הנעליים שלי בחול. אוי, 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 אוי. יאללה. לא. וואי, ממש חם היום. הבנתי. כן, לא בשבילו, הדיונות. או שבאמת הלכה לו כבר סוללה. או שמשהו השתבש איתו. הגיע הזמן לחזור רגע לאוטו. משהו מאוד חשוב לעשות אחרי נסיעה בשטח זה כמובן לעשות קצת ניקוי לרכב שלכם. עכשיו כמובן להחזיר את הקליפסות למקום.
מקווה שנהנתם מהסרטון. לא לשכוח לעשות לייק, לתת עוקב. אשמח אם תגיבו אפילו. זהו, תודה רבה שצפיתם, ניפגש בסרטון הבא.